בקפה שלי אין קופאים, בסיגריה שלי אין ניקוטין, בסוכר שלי אין סוכרים, בקולה שלי אין קוקאין, המודל שלך תוותר. בסבון שלי אין סבון, בגבינות שלי אין שומנים, בסטייק שלי אין קולסטרול, בבירה שלי אין אלכוהול, המודל שלך תוותר, תתעקש. אז אל תקנו מה שיש, קנו מה שאין. הבנתם? לא הבנתם. מוגדר לכם. לא נורא, לא נורא. עוד מעט פרדי יסביר לכם. המודל שלך שם, אל תוותר, תתעקש.